כמה מהר משתנים האמצעים שבאמצעותם אנחנו מקבלים את המידע שלנו. אנחנו עודים פה פוליטיקה ופה פוליטיקה וצעקות באולפן. האמת היא שהוויכוח האמיתי, וזה טוב שהדברים מתרחש ברשת. ושם, כל, מי שנכנס לשם זה גן חיות של השקפות פוליטיות חופשי לחלוטין, אף אחד לא תובע בכלל להיות אובייקטיבי. ועל כך רוצה לדבר איתנו גיא לרר, האמון על תיק האינטרנט שלנו. רק כדי לשוחח עם אחת האורחות של אחד האתרים המעניינים ביותר ברשת. כן. זה, תשמע, זה כמעט כמו הגשמת חזון על באמת א' דיבור חופשי ובית הקמה של ממש כלי תקשורת ממוסדים בתוך הרשת עם ייצוג גם לשמאל וגם לימין, ואנחנו בחרנו שתי דוגמאות מייצגות נפלאות בעיניי. נתחיל עם האחת משמאל, זה אתר שנקרא טלוויזיה חברתית, בעצם סוג של טלוויזיה ממש עם כתבים, עם צלמים, עם תשתית שמחברת כמה ארגונים, שמסקרים את הנושאים שלטענתם לא מגיעים לכלי התקשורת אצלנו. גם בתחום הפוליטי וגם בתחום החברתי. אנחנו התרכזנו בתחום החברתי, ואני רוצה להראות לכם דוגמה אחת מכתבה שהם ערכו על נושא הפינויים מהדיור הציבורי. איך נקרא אתה? הטלוויזיה החברתית. הטלוויזיה החברתית? הם קוראים לעצמם הטלוויזיה, גם שים לב לקריצה אלינו כאן בכלי התקשורת, הם רוצים להיות הטלוויזיה. אז הנה הם עושים כתבה על נושא הפינויים מהדיור הציבורי, מדירות עמידר, על שלל רקעים שלא ניכנס אליהם, והם מגיעים לכל מקום שהם שומעים שיש פינוי עם כמה אנשים, גם מצלמים מסריטים ומעלים לרשת, ולפעמים אפילו מתערבים, הנה סיפור שקרה ביבנה, שכמעט נגמר באסון, שים לב. היום בעצם חרצו את גורלנו. הגורל שלנו זה להיות היום ברחוב, הם הולכים לפנות אותנו, והאמת היא שאין לנו שום מקום אחר. והיום הזה לא הולך להיגמר להם בשקט. מה, הביאו משתנה בשביל הפעילוי, כאילו? פתיחי בלון גז, שדיקי סיגר וזה אומר, מבינת. לא קרה כלום, תרגיעו אותה. די, די, תרגיעו אותה, לכן. אני מוכנה למות, אם אתה שואל אותי, אני מוכנה למות ולא לתת להם את הבית שאימא שלי מתה בו עם כל הסבל שלה. זה תמונות שאנחנו לא מרבים לראות בטלוויזיה, בנושאים שאנחנו לא מרבים לראות, כמו גם למשל מאבקי עובדים למיניהם, שגם הטלוויזיה החברתית מכסה גם אותם. רק מהשנה, שנה וחצי האחרונות, תראו כמה מאבקים שאני לא שמעתי עליהם. מאבק עובדי הרכבת בדימונה, מאבק עובדי פארק המדע, מאבק מנהלות המשפחתונים של משרד התעשייה והמסחר, אני מעולם לא שמעתי, והנה הפגנות, ממש פעילות רוכשת שאנחנו לא, כמעט, צריך לומר, לא הרים לה בכלי התקשורת. זה באגף השמאלי. עכשיו, מי יש לזה עורך? יש איזה שילוב של כמה ארגונים, יש לזה עורך, יש לזה בן אדם שקוראים לו אהוד שם טוב, שהוא יושב על הטלוויזיה הזאת. מקורות המימון. מבסט, הכל תרומות. הכל פרטי, אף ארגון פוליטי מובהק לא עומד מאחורי זה. כמה כניסות יש? הרי אפשר למדוד באינטרנט. יש כמה עשרות אלפי יוניקים, מה שנקרא, משתמשים ייחודיים בחודש. זה עדיין לא בממדים עצומים, אבל זה כבר כמות יפה מאוד של אנשים שמתעניינים בנושאים שאנחנו, בכלל התקשורת, לא מוצאים מעניינים. הגדולים. הגדולים, הממוסדים, מה שנקרא. ועכשיו אנחנו עושים חיתוך אחד ימינה. אולי כאן נציג את קרון גליק, שהיא העורכת של האתר הזה שנקרא לטמה. אתר לטמה. אותו אתה רוצה להציג לנו. אתר מצוין, צריך לומר, אובייקטיבית, זאת אומרת, מבחינת ההשקעה, מבחינת התוכן, אתר טוב מאוד, שמתעסק בצד, באספקט סאטירי על כל הדברים. גם הם הקימו לעצמם מהדורת חדשות משלהם, ממש ככה בהתכתבות איתנו שוב.